אני חושב שיש לי חום. אתה יודע שדוקטור גדעון רון מייעץ לא לאכול כשיש חום? מה? איזה נס! עברתי! וואו! איך לא? שלום. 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 איזה נס היה פה. תודה. אתה ממש מחולל ניסים. מה עושים נגד הצטננות? קודם כל מבינים באמת שלא צריך להוריד חום על ידי אקמולים למיניהם, אלא על ידי זה שמונעים מזון מהגוף באותו יום, אבל לא שתייה, חשוב מאוד לשתות מים, החום נשמר under control. אז לא לאכול כשחולים? לא לאכול כשחולים. אגב, יש אינסטינקט. גם לא מרק עוף? מרק עוף בכלל לא טוב, זה שתן של תרנגולת. זה בכלל לא מומלץ. גם לבריאים זה לא מומלץ. אמא שלי תרוץ אחריך עם נבוט בגלל מה שאמרת עכשיו. בכל מקרה, כדאי לזכור, לתינוקות יש עוד אינסטינקטים, וגם לבעלי חיים, דרך אגב, והם לא אוכלים כשהם חולים. האדם הבוגר מאבד את האינסטינקטים ונדמה לו, הוא חושב שהוא צריך לאכול כדי להתחזק, אבל זה לא נכון. בכלל לגבי הצטננות, הצטננות זאת לא מחלה. זה תהליך של ניקוי, זה תהליך מאוד בריא של הגוף. ואם אנחנו נבין את זה, אז אנחנו לא ננסה לדכא את הסימפטומים, אלא פשוט ניתן לזה לעבור מה שיותר מהר על ידי מנוחה ושתייה. כמו שמתעדשים למשל, אז זה גם כן, זה תהליך כזה של ניקוי. נכון, בהחלט, בהחלט. והגוף מעלה את החום של עצמו כדי ליצור תנאים לא נוחים לחיידקים ולווירוסים. אז אם אנחנו מורידים באופן מלאכותי את החום, אנחנו בעצם מקשים על הגוף. וחבל. וברגע שאוכלים, אז מה החום עולה. אתם יודעים שבבוקר יש חום יותר נמוך מאשר בערב. למה? כי בבוקר, איך אומרים ארוחת בוקר באנגלית? Breakfast, לשבור צום. הבוקר זה אחרי הצום של הלילה, ולכן החום נמוך. אם נמשיך את הצום הזה למשך היום, החום יישמר נמוך. אני לא צום בלילה. לא חשוב. אז אתה חולה בבוקר. אני צריך לחולה כל הזמן, כמו נפשי. אבל מה לגבי שתייה חמה כמו חלב חם? חלב בכלל לא טוב כשמצוננים. למה? כי חלב גורם לנזלת. חלב הוא אלרגנטי ממדרגה ראשונה. מומלץ לשתות מים, מקסימום אולי איזה תה פרחים, אולי מים עם לימון ודבש. ולהשתמש, יש כל מיני תכשירים די טבעיים. אפשר ויטמין נגד C. נגד הצטננות? אלה התכשירים שבאתם נגד אנחנו הצטננות? אנחנו לא משתמשים בשום דבר נגד הצטננות, כי סיכמנו לפני שתי דקות לא, שהצטננות זה דבר הצטננות. טוב. לא, אנחנו לא רוצים להצטנן. לא רוצים להצטנן, אבל זה בסדר אם הגוף מצטנן, כי בסך הכל הוא מוציא כל מיני את הג'אנק פוד שאכלנו בחודשים האחרונים. אנחנו רוצים לעזור לגוף לעבור את התהליך מה שיותר מהר. זאת אומרת, אתה מתעטש את ההמבורגר שאכלת אתמול? זה היה פצ'י לא, זה לוקח קצת יותר זמן עד שאתה מתעטש אותו. אתה אולי תשלשל אותו. אוקיי, אז מה הבאת לנו? מה זה? יש ויטמין C. כן. אבל חשוב שהוא יהיה טבעי, לא סינתטי. ויטמין C מפקעות ורדים אפשר לקנות היום? כן. לא הויטמין C, הסינתטי. אחר כך פרופוליס, שהוא נקרא האנטיביוטיקה של הטבע. זה קפסולות של פרופוליס. כן. זה מדבורים, זה גם כן טוב. שוב, לא לדכא את הסימפטומים של הצננת, אלא לעזור לגוף להתגבר משהו יותר מהר. זה מחזק את הגוף. הרעיון הוא לחזק את הגוף, לא להדביר את הסימפטום. אבל אחר כך הכי נצע. כן, צחי, מה השאלה? בוא נמשיך. אתה חולה, נו. אחר כך הכי נצע. טיפודנית בעברית, זה גם כן, זה צמח מרפא טוב מאוד, יש היום את זה בטיפות, מטפטפים בתוך כוס ושותים. וקונים את זה בבתי מרקחת רגילים, ולא צריך מרשם. בתי מרקחת הומאופטיים, לא צריך מרשם, או בבתי טבע, יש בתי מרקחת רגילים שמוכרים את זה. תרופה הומאופטית, כן, היפריקום, גם כן, אפשר. מה זה העלים האלה שהבאת עליו? עכשיו, זה מרווה, זה תה. עושים תה, שותים תה ממרווה. תה מותר לשתות? כן, לא תה רגיל. אני רק רוצה להדגיש את הנקודות האלה. לא תה רגיל. לא תה רגיל. לא, תה רגיל יש בו קופאין ותאין ותנין. לא תה רגיל. לא תה רגיל. לא תה רגיל ולא מרק עוף. הכי טוב זה מים. ולא קולה, לא קולה. אני רוצה להגיד לך שאתה עושה את זה פשוט לא שווה להיות חולה. אני גדלתי על זה שאתה חולה, אתה יושב בבית ומתפנק עם אוכל. הבנתי. אפשר להתפנק בלי אוכל אגב. תפנקי אותו אחר כך בלי אוכל. אבל כשיש לי חום, וזה די מבהיל, כי החום עולה ועולה. נכון, אבל אם נבין שחום עד 40 מעלות בכלל לא מסוכן. לא מסוכן. בכלל לא מסוכן. כן. עד 40 מעלות. ואם במקרה הוא עולה קרוב ל-40 מעלות, אז עושים קומפרס, במקום אקמול, אמרנו קודם, לא לקחת אקמול. לא לקחת אקמול. לא לקחת אקמול. רגע, אז אתה תראה, כותל את... תראה, רגע, צחי, עכשיו תראה מה קורה לך. אני רגע טיפה מתרחקת. מים קרים. אני הולך להירתם. מים קרים, מגבת קטנה, מים קרים, מי ברז היום זה מספיק קר, ו... ככה בעדינות. למה תמיד אני שפן מסירות שלא תחולים? ככה, כי אתה חולה היום. ושמים ככה למטה. היה זה קר. למה היפות שלך? זהו. וזה מוריד. הרעיון הוא
אתה רוצה להיות... אולי באמת יש לך חום, אז נשאיר את זה. אתה יכול למצוא יותר נמוך, כאן, באזור הזה. כי הרעיון הוא לשמור שחום גבוה לא יהיה בראש. זה הרעיון, כן, אז לא צריך... אז לא נבעל מחום, אתה אומר. לא, לא נבעל, באמת, לא נבעל. אפשר כבר להוריד את זה, אין לי חום, אני עברתי. ומה לגבי גוגל מוגל, למשל? אוי, זה דבר, זה סיפורי סבתא, זה ממש לא טוב. גוגל מוגל ממש לא טוב. לא לעניין. לא עוזר ולא לעניין. אגב, אפשר גם אינלציה, כשהאף סתום ויש נזלות עם שמן אקליפטוס. עכשיו תדמיינו שזה מים חמים. מטפטפים כמה טיפות. ושמים מגבת. שמים מגבת. ומסניפים ושוח, את המים. מסניפים, בדיוק. לא, בקשר להסנפה, לוקחים מי ברז, כן. מים פושרים, סליחה, עם רבע כפית מלח. מערבבים. ומערבבים, וסותנים נחיר אחד, שופכים את המים על היד. ומסניפים. מסניפים. ומה זה? זה טוב למה? זה שוטף, זה מנקה מאוד את דרכי ה... מעניין מאוד. אני חושבת שאני למדתי המון עכשיו, באמת. תודה רבה, גדעון. תודה רבה. לבריאות.